כולם, היום אני אראה לכם כמה דברים חדשים שהכנתי. הכנתי את הכוכב הזה, את הקשת בענן הזו, הכנתי ארטיק קטן, הכנתי את הטבעת הזו. הלגו עצמו הוא מפלסטיק, חיברתי את זה לטבעת והוספתי חתיכת גליל. הכנתי את השוקולד הזה והוא מפלסטיק שאני הכנתי. הכנתי כמה עוגיות שוקולד צ'יפס קטנות בצורות עיגול, פרח ולב. ועוד עוגיית שוקו הצ'יפס בצורה דובי. הכנתי כמה בקבוקונים ביחד עם חברה שלי. הראשון הוא כזה עם פרח בפנים ונצנצים ופעמון תואם. הכנתי עוד אחד כזה בצבע שונה. והבקבוקון האחרון שהכנו הוא בקבוקון של ינשופים שיושבים על עץ, על ענף, ומתחת יש דשא, הוא לא אמיתי כמובן, ונצנצים על הבקבוקון. הכנתי את העוגיה הזו שהיא נפתחת למראה. ואת האליס הזו שהיא בסגנון צ'יבי. והיא תהיה בשרשרת ביחד עם הטיליונים האלו של הקלף. וטיליון של שעון. והכנתי עוד טיליון של שעון עם לקה מיוחדת. וזה יגיע ככה ביחד. אז אלו כל הדברים החדשים שהכנתי. אז תודה שצפיתם.